מה זה? אתה רוצה לשחק? טוב, אז היום אנחנו הולכים לעשות סרטון חדש בגלל שראיתי את חברה של... לא משנה, שלומקה. חברה של שלומקה, אתמול בבוקר ראיתי את חברה של שלומקה. עכשיו, וואו, קשה לדבר כאן. יש פה דשא, וואו. אין כמו להריח דשא, זה אחד הכיפים. אתם לא מבינים? בואו נכריז על זה כשלנו. והנה, אני הולך לקבל את תופס. אוקיי, והנה חברים שלי הגיעו. חברים, אתם מפריעים? שלום. טוב, אז אני תמיד אוהב להיות פה ולרחרח את המיני-גינה הזאת. טוב. 408. איך אני אוהב ללכת לשכן! זה אחד הכיפים ללכת לשכן, בחיי באמא. והוא לא נמצא היום, אז איזה באסה. הוא לא נמצא היום, איזה באסה, למה הוא לא פותח? אולי אני עוד פעם מתכנף? אוף, אי אפשר. טוב, בסדר, אני חוזר. אולי ניכנס משם? לא, זה דק מדי. אני עולה למעלה לתצפת. כמובן שהכי כיף זה לתצפת מלמעלה. מה זה? יש ישיבה, עושים דיבור טוב? עושים כיף ביחד? טוב, אז היום אני מתצפת על חברים שלי שהם שם למעלה. חברים שלי למעלה, ואני... הנה אחותי הגדולה. ואני פה. בגלל שאני כלב מיוחד, תמיד אני מקבל לי תופס. אני כלב מאוד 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 מיוחד ומאוד מאוד יפה. כל היום מלטפים אותי. יאללה ביי, תראה בפרק הבא. אני אוהב אתכם מאוד מאוד. תרשמו לערוץ ותעשו לי לייק ותגיבו בתגובות עצם. קולר עם השם שלי בריין. אוהב מאוד, כוכבי.